בסייעתא דשמיא ממשיכים עם הלכס פורים, מתחילים סימן תוף ר' שליקי דין סעודת פורים, ובו ידע לצעיפים במגילת אסתר כתוב שקבעו את ימי הפורים לימי משתה ושמחו. דהיינו שיש חיוב סעודה בפורים. מה נחשב לסעודה? אנחנו רגילים שסעודה כוונה ליטול ידיים ולאכול לחם. בעיקר גם באמת כתבו המוהר אוקציו ואוכל שולחון, כפי שמובא כאן בביורים אוסופיים, שאין יוצאים מידי חובת סעודת פורים בלא פת. אמנם המוגן אברום כותב שלא מצינו בשום מקום שיש חיוב לאכול לחם בסעודת פורים ודי בשאר מיני מטעמים. אמנם המנהג הידוע הוא שנוטלים ידיים לסעודה. הובא כאן ברוך השולחון בבורום אוסופים שיש חיוב לאכול בשר בסעודת פורים כי אין סעודה חשובה בלי בשר וכך גם כותב בשו"ת דברי יציב האדמו"ר מצאנס קלויזנבורג. אמנם המוגן אברום להלום בסימנט עוף רשתא דגבוב הוא מוכיח שאין חיוב אכילת בשר בפורים. אשר אפילו ביום תב שמצוות השמחה היא מן התורה, בזמננו שאין לנו בשר שלומים, אין חיוב שמחה בבשר. אמנם לכול העלמי יש מצווה באכילת בשר, כפי שמובא כאן. ומובא כאן עוד, שהדבריית ציף טוען שלא די בבשר עוף, אלא צריך לאכול דווקא בשר בקר, אמנם האגויס מוישט כותב שאפשר לצאת גם ידי חובתו בבשר עוף. ונעבור לדברי השוחנוך, בסעיף א', המחבר יבהר את זמן הסעודה. והרמון מקדים וכותב עגו, מצווה להרבויז בסעודת פורים. ובסעודה אחת יוצאים. נסביר רמיש תברורו. יש, אחד מהראשונים עם ערביו, הוא סובר, שכשם שקריאת המגילה קבעו פעמיים, דהיינו גם בליל פורים צריך לקרוא וגם ביום פורים, כך גם צריך לאכול שתי סעודות, סעודה אחת בלילה וסעודה אחת ביום. פוסק הרמון לא כך, שהסעודה אחת יוצאים, דהיינו הסעודה שאוכלים אותה ביום, כמו שהמחב מיד יביא, אבל כמו שנראה לאלון, בכל זאת יש מצווה גם לאכול קצת גם בלילה. אומר המכבו, סעודה פורים שעשו בלילו לא יוצו ידי חייבו סוי. מסביר המשתבורו דהיינו, בליל י"ד, בליל תזבוב של מוצאי פורים לבני היורויס, ברור שלא יוצו, אלא הכוונה שגם בליל י"ד לא יוצאים, כי כתוב במגילה ימי משתבי שמחו, דורשת הגימור דווקא ביום ולא בלילה. הגו אומר רמו, ומקום מקום גם בלילו ישמח ויר צז בסעודה. אומר המשתבורו, אפילו שחל פורים מוצאי שבת, וכבר עשה סעודה חשובה בסעודה שלישית, מכל מקום צריך להרבות קצת בלילה לכבוד פורים, אבל כמובן לא כמו הסעודה של היום, כי זה עיקר הסעודה, אלא להרבות קצת. ומביא המשטרורו, שנכון ללבוש בגדי שבת גם כמבערב, וכשיחזור מקרית המגילה, ימצא בביתו נרות דולקות ושולחן ערוך ומיטה מוצעת. ונעבור לסעיף, כפי שהזכרנו, נאמר ימי שמחו. ופרשו חז"ל, דהיינו, שצריך להשתכר ביין. המחרבא מביא את המאמר הידוע בגימורי, חייב, הנה שלבי סמי עד כדי כך יודה בין הורו רומון לברוך מרדכי. וכידוע יש הרבה פירושים מה הכוונה יודה. יש כאן דבר מעניין בבהיר הגוי לו, הוא מביא ויש מפרשים, שברוך מרדכי והורו רומון חוש בנדידין כחוש בנדידין, הגימטריה שווה. וצריך לשתות כל כך עד שלא ידע לכוון המספר. אבל המשתבור הוא מביא כך. המפלה הראשונה שהייתה זה הורו רומון ניטל נקמה רבה ממנו. עוד טובה יתרה מזה הייתה גדולס מורדכי שברכו הקדוש ברוך הוא שאלה למעלה ראש. והנה, קודם שהאדם משתכר הוא ודאי נותן תודה להשם יזברך על שתי הטובות. ועל כן עברו חז"ל שלא יפסיק מלתת שבח על זה בשמחה, עד שיבוא ידי כך שלא יבחין עוד מה ההבדל בין טובה זו לטובה זו. אבל מזהיר המשתברו בשם האוזורה, שיהיה זהיר בעניין נטילת עדיים, ברכה סם מויצי, ברכה סם ויהיה שמחה של מצווה. הפרמגודי מצדד שכל המצוות סוד הספורים, התונס לוויונים של האחמונס, צריך כוונה לשם מצווה. הגו אומר הרמו, המחבר אמר צריך להשתכר עד כדי כך שלא ידע מה קורה איתו. ויש אומרים דין צריך להשתכר כל כך. אלו שאישתה יויסה מלימודוי, אומר הפרחודוש יותר ממה שהוא רגיל לשתות ביום טוב רגיל. ויושן, כשהוא שותה הרבה הוא נרדם. ומתוך שיושן, אין הוא יודע בין ערום לבורך מודחי, כשהוא יושן הוא לא יודע כלום מה שקורה איתו, כך הוא יוצא ידו חובתו גם את מביא המשתברום הפלמגודי מחי רוי אסס. ומובא כאן בצד במקרואי קוידש מההר צבי, שהשינה צריכה להיות מתוך ההשתכרות של היין, ולא שאדם יאמר, אני שכב לישון ואני אקיים עד אלו יודה, הוא צריך להירדם מתוך יינו. מסיים הרמו וחודם מרבה וחודם ממית בשתיית יין, ובלבד שיכב אין לי בואי לשומיים. אומר הרמו ואין לישארנז בפורים, כיוון שיש חיוב סעודה. מלבד תיינס חלום, שאדם חולם חלום רע, יש חלומות שצריך להתענות עליהם. ואי טוב קוף מטוף קס"ח, סי מטוף ק"ט, טוף ק"ע, זה אפילו בשבת מותר להתענות, אלא בשבת, כיוון שזה עונג לו להתענות, הוא יכול להתענות כל השבת, רק צריך להשלים, למחרת לצום על זה שהוא צם בשבת. אבל כאן בפורים, אומר המשתברורו, כיוון שיש חיוב לכל סעודה, אז לא יתענה עד סוף היום, אלא רק עד אחרי מנחה, ויוכל קודם השקיעה, יוכל סעודה אחת. מביא המשתברורו, הנשבע להתענות בפורים, יראה להתיר שעתו כדי שיוכל לקיים את מצוות סעודת פורים. ואומר רמו יש שנוהג הוא ללבוש בגדי שבס ויום תבי פורים וחי נוכין וכמו שכבר אמרנו מקודם המשתברור אומר שצריך כבר ללבוש את בגדי השבת עוד בערב. וכפי שלמדנו הרי זמן הסעודה הוא ביום. מביא הרמו ונוהג עם סעודה ספורים לאחר מינכה. מסביר המשתברו לכאורה צריכים להתיישב לסעודה מיד בשעה חיס אלא מאי עד שחוזרים מקראת המגילה צריך לשלוח מנות ונמשכים ברוב עד זמן המינכה. ואסור להתחיל בסעודה קודם מינכה לכן מתפלאים מיכי בו עד גודל, והערבי סיספר לו בלילה, ומספל למיכי תחיל לבו עד גודל, ואחר כך בית שושים לסעודה. אבל משתברו מביא מהשלוח הקודש, המשובח משואי סעודו בשחס. ועוד הלכה חשובה מביא, יקבץ אנשי בייסר וחבי רוב לסעודת פורים, דאי אפשר לשמוח כראוי ביחיד, אבל צריך להיזהר שישים חש של דברי תוירו. אומר הרמור, מה אמרנו? נוטים את הידיים יד, לסעודה, פורים אחרי צהריים. אבל צריך להקפיד ורוב הסעודה צריכה להיות ביום, ולא כמו שנהגים להתחיל סמוך לערב ועיקר הסעודה הוא ליל תזבוב. למעשה יש הרבה שכן נוהגים כך, ויש לזה תירוצים, אבל הרמון מזהיר לא לנהוג כך אלא עיקר הסעודה יהיה ביום. מוסיף הרמון, וכשחל פורים ביום שישי, יעשו הסעודה בשחריס, זאת אומרת לפני חצות היום לכתחילה, משום קבוצ'בס. ומי שרואה איצור לעשו יסוד תורמית בשחריס, גם כשפורים לא ביום שישי, או רשוס ביודוי. יש עמרי, מביא הרמו, שיש לאכול מאכל זרועינים בפורים, מיני זרעונים, חומוס כאלה דברים, בליל פורים, אומר אבישתברורו, זיכר לזרעינים שאוכל דוניאל וחבירו ובובל, וגם אסתר המלכו אכלה זרעונים, כמו שלמדנו בגימור מגילה, וישנהו לתוי, שהאכילו זרעינים ולא תצטרך לאכול מאכלות אסורות. אומר הרמו, תויב לסוייק מעט בתויירו קודם שיתחיל הסעוד, ושמח לדובו. כתוב מגיל הססטר ליודי מויסו אוירו ושמחו, ודרשינם הסכס מגילה אוירוש טוירו, אז קודם אוירו שזה טוירו, ואחר כך ושמחו התיישב לסעודה. ויחיה במשתה ושמחה קצץ בשני יומים. י"ד ותזבוב וכן נהגו, דהיינו, גם הירושלמים צריכים לעשות קצת סעודה בי"ד, וגם אלו הפרוזים צריכים לעשות קצת סעודה בתזבוב. מביא הרמו הלכה מאוד מעניינת בדיני ממונות, ויש אומרים, די היזיק איכות חברו מכויח שמחה ספורים, פוטו מלשלם דהיינו, אם הזיק אותו מכוח שמחה, לא בכוונה להזיק, משתכרים ויכולים לשבור לפעמים את המשקפיים של אנחנו הפרמוגולים מסביר שכולם אוכלים אחד לשני ולכן פטור מלשלם. מציין הרמו והם מחוישמים שפו בדין ונזיקן, שם בסימן שינה יחס, מבואר שיש גם הלכה כזו בחתונה. אבל המשתמשות מביאים מהבך שיש חילוק. אם זה הזק גדול, בין בגוף בין בממון, מקפידים במנהג לפתור. המנהג לפתור הוא רק בעזק קטן. עד כאן השיעור היומי.